שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-31 למאי 2016. נותן לכם את מזג האוויר השמימי, כדי שתדעו איך להתמודד יותר טוב עם היום הזה. היום הירח בטלה, מאוד מאוד אנרגטי, אנרגיות שדורשות דחיפה קדימה, במשושה לווסטה, אז לוונוס, אז לשמש, בסך הכל יום עם אספקטים ירחיים מאוד יפים, ואנחנו יכולים להשתמש בו גם כדי לרוץ קדימה בחיים שלנו, גם כדי ליהנות מהדרך, גם כדי לקבל סיפוק, לקבל כסף מהיום הזה. זה יום מצוין למשיכה של כספים, זה יום טוב גם למערכות יחסים, אבל בלילה, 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 או יותר נכון בישראל מחר בבוקר, יש מרובה לפלוטו, שהוא סוג של שערה רגשית, והשמש בתאומים צמודה לוונוס במרובה לנפטון. אז מה זה אומר כל הדברים האלה? זה אומר שקודם כל מערכות יחסים, כספים וכל המקומות שהסיפוק שלנו בחיים שלנו יכולים להיות קצת מבולבלים כרגע. אנחנו יכולים להרגיש קצת תחושה של אנטי קליימקס, אנחנו יכולים להרגיש קצת אבודים, לא בטוחים לאן אנחנו רוצים ללכת. סליחה. ואנחנו יכולים להרשות לעצמנו לעבור תהליך פנימי רגשי לאורך הימים האלה לפני שאנחנו מחליטים. האספקט הזה יעבור ממש תוך יומיים שלושה, ואנחנו נוכל להיות הרבה יותר ברורים עם הרצונות שלנו והכוונות שלנו בכל מה שקשור למערכות יחסים, כספים וסיפוק בחיים שלנו. אז לא חייבים להחליט עכשיו. מה שכן, זה זמן מצוין לעשות את התהליך הרגשי הפנימי האישי שלנו, ולתת לו את הזמן שלו. מרקורי יוצר היום יחד עם פלוטו והדרקונים עפיפון גדול ויפה בשמיים, שיהיה שם גם מחר ומחורתיים. זה זמן שיש סוג של הגנה עלינו. זה זמן שבו הפעולות שלנו יכולות להיות ממוזלות יותר. זה זמן שלמרות הקשיים יש משהו ששומר עלינו לא לעשות טעויות נוראיות מדי. כשמרקורי במשולש לפלוטו, המוח שלנו הוא חוקר, הוא עמוק, ואנחנו יכולים לנווט את החיים שלנו יותר טוב ולהבין סיטואציות יותר טוב. סליחה. ובסך הכל יש פה סוג של הגנה. מה שכן, אנחנו צריכים לזכור לא להיות קשים מדי במילותינו. קרס עדיין מרובה לפלוטו, נושאים של הזנה וטיפוח של אחרים בחיים שלנו או שלנו עדיין על הפרק, ואנחנו צריכים להתייחס אליהם. שיהיה לנו יום שלישי אנרגטי טוב ומוצלח, תמצו את כל האספקטים הרחיים האלה, שיהיה לכם הנאה לאורך הדרך, ובסך הכל שכחתי להגיד לכם משהו אחד. אני רואה פה ששכחתי להגיד לכם משהו אחד. עוד אחד מהאספקטים הרכיים היום הוא משולש לשבתאי, ומה שזה אומר זה שזה יום חשוב מבחינת עבודה, זה יום חשוב מבחינת התבגרות ואחריות. אז מכל מה שקשור לנושאים של קריירה, יום מצוין. אני אשאיר אתכם עם זה, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.